חברת מייקרוסופט, עברנו לדבר על העתיד, החברה הזו מריצה בישראל פרויקט שבו היא תומכת בסטארט-אפים, חברות הזנק ישראליות, ונציגים משמונה חברות, בוגרות המחזור הראשון של התוכנית הזאת, יצאו אל עמק הסיליקון בארצות הברית בניסיון לגייס כסף להמשיך לפתח. גיל תמרי שלנו הצטרף אליהם במסע אחרי השגת הכסף והחלום. אלעד גרני, קורפאנדר של רידיט. גיב רותם, מרותם ריוויו. עומרי שור, ממדיסף. שני פלג מבולרו. אנחנו לוקחים את העולם החברתי שלך, להציג את המוצרים שלהם ב-360, ולוקחים אותו לחוויית הוויזיון הטיפול. ליטול תרופות בצורה בטוחה בעזרת פתרון מובייל. כמו בתוכנית ריאליטי, יזמי ההייטק האלה הגיעו אל עמק הסיליקון בקליפורניה לטבילת האש הראשונה שלהם. איך אתם לא מפקששים את האחד שבאמת ירשום לכם בסוף בצ'אט? תכירו, זהו המחזור הראשון של בוגרי תוכנית המאיץ הטכנולוגי שפתחה בישראל חברת מייקרוסופט. 100 חברות הגישו מועמדות, רק 11 התקבלו. הם קיבלו הדרכה והכוונה משך 4 חודשים, והכל בחינם. הרעיון הוא לייצר כמה שיותר סיפורי הצלחה ישראלים יוצאי דופן, ודרך זה לחזק את הקשר שלנו עם התעשייה בארץ שהיא מדהימה. ועכשיו, מי שסיימו את המסלול, הם יוצאים לעמק הסיליקון לחפש את ההשקעה הראשונה שלהם. You'll instantly have a 360-degree rotating view of your product without any knowledge in programming or code. הרעיונות שלהם מגוונים. Wouldn't it be awesome if you could take all these clips from all these people and combine them into one video that shows that concert using the best shots? מחר ייפגשו היזמים עם המשקיעים הפוטנציאליים, והיום מגיע לכאן להכין אותם חגי שוורץ, מוותיקי תעשיית ההייטק כאן. הסיכויים שקרן אמריקאית תשקיע בחבר'ה שיושבים בארץ, כמעט אפס. אף פעם לא אומר אפס, כמעט אפס. כשחגי עוזב מגיע גיל פרץ, המנטור לדיבור לפני קהל, והאווירה משתנית מיד. שכל עובדי מייקרוסופט ישמעו שאתם באתם עכשיו, שחקו גדול, נרים את היד. 1-3! יס! 1-2-3! יס! יאללה, שחקו את הגדול. ואז הם יוצאים למפגש עם המשקיעים, ועוד רגע אחד הם יעלו על הבמה לתת את ההופעה שתהיה מבחינתם להיות או לחדול. We've been developing a brilliant product. It addresses a huge market. I would show it to you like you asked, but it's a little bit boring. לקראת סוף האירוע שעמדו שני אנשים שחיכו לדבר איתי. בחיים לא קרה לי דבר כזה. זה פשוט היה מטורף. אבל זה, אתה יודע, המרחק בין דיבור למה שיקרה בסוף לחשבון בנק הוא אלפי קילומטרים. יש לנו המון מה להציע, במיוחד בפן הטכנולוגי. מזה שנתיים ברציפות, מתוך 3 שנים שהאירוע הזה מתקיים, חברות ישראליות הן החברות שזוכות. 15 חולמים ישראלים הגיעו לכאן, לעמק הסיליקון בקליפורניה. נכון לרגע הזה, ככל שידוע לנו, אף אחד מהם לא יצא מכאן עם צ'ק, אבל הם זכו לחשיפה ולקשרים, ואולי למשקיעים פוטנציאליים שבעתיד יצטרפו אל החלום שלהם. גיל תמרי, חדשות 10, בקליפורניה.